אנחנו ככה לומדים לבגרות בלשון, כתוב גלב. לא נשם לשמר את העברית בתקופות השונות. לשון הנקרא משתנה, אין סימן מיוחד. לשון חז"ל משנה התלמוד הנדרש. תלמוד! לשון מימי הביניים, בית בימי הביניים, עברית בימינו, עברית בת ימינו, חן, חדש. חדשה. חדש. חדשה. את החדשה. סליחה. עברית בת, מילון רב מילים משמקה, מילון זיכרונים, מילון אמיתי, כך ורק את המשמעות ואת הצורות שלה. אתה לא אותי.